ישבנו עם האנשים של המחאה החברתית, עם סטאפ שפיר ועם קונטס ועם אחרים. תמיד נשאלת השאלה מבחינה מקצועית, אוקיי, עשיתם מחאה, אתם עמדתם בעד מטרות מסוימות, איך אתם עכשיו תביאו את מה שאתם רוצים לידי ביטוי באופן מעשי? אין להם בדיוק תשובה לשאלה הזאת, ובעיניי התשובה היא כן מצויה בזה שצריך להיות כוח פוליטי שיביא לשינוי. ואחת האתגרים הגדולים של מפלגת העבודה הוא להיות כוח כזה.